טוב, בסייעתא דשמיא אנחנו חוזרים ללימוד שלנו בשער הכוונות בדרושי קריאת שמע, דרוש וו. דיבור המתחיל לכן אתה בקריאת שמע, ואנחנו מקדישים את השיעור לעילוי נשמת דניאל בן פלורה ולורי, ולהצלחת יונתן לורי בן שרה ברוחניות בגשמיות, לבנים זכרים לאבותו יתברך, נזכה לכוחות הגוף והנפש מעל הטבע לקום מוקדם בכל לילה לעבודת השם. אשתו מרים בת רחל, בתם אלה שרה בת ניאל, ובריאות נחת ושמחה, יעל בת שרה בת רוזה, יעל פלורה בת שרה רוזה בת בוקה ג'ויה, שזו לחזור בשבוע השלמה, אשר בן נחמה רחל בת פלה פייגי, שזכו לבריאות נחת ואריכות ימים. בעזרת השם שיהיה ברכה והצלחה, שוע ונחמה לכל הלומדים, מלמדים, מסייעים וכולי, כל אחד לפי עניינו. רק שנייה, ארבע מיטות בית דין. כל אחד לקבל ארבע מיטות בית דין. ארבע מיטות בית דין. הוא רוצה להרוג אותנו כבר. לכן אתה בקריאת שמע שעדיין לא נעשית פרצוף, אין בה כוח לקבל את המוחין שלה עדיין. מה הוא אומר לנו פה? מה הנושא שלנו? אנחנו מדברים על רחל שירדה למטה לעולם הבריאה, נעשתה נקודה. נכון? אז עכשיו השאלה מתי היא גודלת להיות חזרה פרצוף, להיות פרצוף. זה אומר, כל זמן שהיא לא נעשית פרצוף, אין לה כוח לקבל את המוחין שלה. אם תאמר, אם כן, מהו התיקון שאנו מתקנים אותה אתה, בייחוד ברוך שם כמו מלכותו לעולם ועד, אין איזו קושייה. אתה אומר שאתה מתקן ואתה משפיע על המוחין, הולכת יכול להשפיע על המוחין, עדיין היא לא פרצוף, היא רק נקודה קטנה. התשובה היא... רגע, למה אתה קורא שהיא פרצוף? כשיש לה כמה דרגות, מה? עד כתר, עד פיתי פרץ, אז מה? למה אתה קורא פרצוף? בפשוט, פרצוף זה, יש לו ערך של 10 ספירות מצד עצמו. מה, עד הכתר יהיה לה? זה לא אומר שאין לו מה להיבנות, כי בערך הפרצופים הגבוהים ממנו, ממנה, אז פרצוף קטן עכשיו, שצריך גדילה. וואק או מלכות. אנחנו, מתי שאנחנו אומרים, אין את אותו של שלמה. שנייה, הבנת את הרעיון? אני יודע שפרצוף שלם היא נהיית בגאולה. אז אני מסביר שיש פה כמה חלקים. יש פה להיות פרצוף בערך עצמה, ולהיות פרצוף בערך הכולל של האצילות. אז אתה מדבר על פרצוף בערך עצמה? בערך עצמה היא כבר נקראת פרצוף, עכשיו היא יכולה לקבל מוחין, וכמה שהיא מקבלת יותר מוחין, אז היא גודלת, עד שהיא מגיעה להיות פרצוף שלם בערך כל האצילות. אז אני הבנתי מה לשאול אותך. שהיא פרצוף בערך עצמה, איזה ערך יש לו בערך האצילות? מלכות, האצילות. רק מלכות. מלכות, רק מלכות? כן. היא נשלמת בעשר ספירות למלכות? כן. זה מה כזה? כן. כשאנחנו עושים מילים את אותה של שלמה ומשלימים אותה לעשר ספירות, ומברכך אנחנו מעלים אותה אחר כך ומחברים אותה עם הנוקדה האצילות. איזה פרצוף זה? איזה נוקדות? אתה שואל אם זה לאה או רחל? סתם, זה לא לאה. פה זה הוא מדבר על רחל, הוא אומר לך את זה מפורש. נכון, אבל גם שם מדבר על רחל. איזה רחל ירדה למטה שנצטרך... כאילו איזה נוק ירדה למטה שנצטרך לעלות את החזרה להצילות? רחל. נכון? נו. אז אני מעלה אותה למעלה. כן. כן? עכשיו, יש ירידה לצורך ברורים. ובקריאת שמע למיטה אני מעלה משהו. מה אני מעלה? מה נשאר למטה, מה אני מעלה? אנחנו משאירים, יש בעצם את אותה השלמה שהוא מדבר, כאילו שעכשיו דיברנו לגבי הנושא של עשר ספירות דמלכויות. קריאת שמע על המיטה, אתה לא מעלה אותה עדיין. אתה עושה הכנה לקראת העלייה שמתחילה אחרי חצות. קריאת שמע זה הזמן של הירידה. אבל כאן הוא כותב לי, איפה קריאת שמע? אמרתי לך, לא הבאתי את זה למישהו. בבטא? התורם שלנו משתמש בזה, ברוך השם. הבנתי. אז אתה זוכר, הוא כותב שם להשלים את, את כל ספירות דמלכויות שלו. יש לך ממש, כאילו, הנה מטאטא של שלמה, כאילו, יש לך את הכל. שמה, זה החלק הזה אתה מדבר. לא, זה לא בדיוק זה, זה לא בדיוק שהיא עולה. היא לא עולה בפועל. זה לחבר אותה עם השורש שלה באצילות, זה דבר אחד. אני מבין, אתה צודק, זה נראה דומה. כן, בפועל, כאן אני מבין שיש משהו למטה ומשהו למעלה. אני עדיין מנסה לעמוד, כן, על הנושא הזה, מה נשאר למעלה באצילות, מה, איזה חלק של רחל יורד למטה, ומתי הוא עולה חזרה,
זה נראה שבאמת, על דרך הפשט, מה שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים שבתפילת בפשטות, שחרית אנחנו מעלים. בפשטות הכתר של הנשאר באצילות והתת ספירות התחתונות יורדות. אבל יש סברה גם הפוכה, שהמלכות נשארת באצילות והתת ספירות התחתונות, התת ספירות העליונות יורדות. בסדר, אז למה... אבל בכל אופן, יש, בוא נגיד ככה, יש לה איזשהו עוגן באצילות, זה ודאי. אם זה הכתר או אם זה המלכות, יש לה עוגן. כשאני עושה את האימיטטורי לברכך, כן. כן, כשאני רואה שם בעצם שאני בעצם מעלה את התת ספירות התחתונות, כן? כן? אז אני מעלה את מה? זה ההכנה או זה העלה האמיתית שאני מעלה ומחבא? לפי מה שאני מבין, זה לא עולה למעשה. אתה מכוון להעלות את זה, אבל העלייה זה אחר כך. מחצות עד העמידה של שחרית. כל זה מהלך של עלייה. מתי בדיוק כל חלק עולה, אין לנו, אני לא יודע להגיד בדיוק, אבל יש מהלך של עלייה. אז זה הכנה, אז זה הדרך הכנה. כן. עכשיו, פה, בנקודה הזאת, כן? הרי היה לנו זיווג השנים, נכון? היה לנו רגע אחד שהיה לו זיווג השנים, כי היינו צריכים להוריד מוחי. כן. כן, וזה קיבל מפה משהו, והוא היה צריך איתנו כדי להוריד את המוחי. כן, אז היא עלתה לרגע וירדה למטה חזרה. כאן משהו מתאר לגבי הנושא כאילו של מה שהם קוראים לברוך שם כבוד מלכותו, כן? זה בעצם הערה מהמוחין שלה שנמצאים כרגע באצילות ומחכים לו, או שזה בעצם הערה מזה שמשפיע עלינו תוספת הערה? אני הייתי אומר שגם וגם. כן? כן. אוקיי. ככה נראה לי. כן, אבל שאלה יפה, שאלה במקום. בכל אופן, מה הייתה השאלה שלו? בוא נחזור לשאלה של המערכו. המערכו שאל לו שאלה. הוא אומר, מצד אחד אתה אומר, אתה מכוון להשפיע לרחל מוכין וברוך שם כבוד מלכותו לא למבעד. מצד שני, אתה אומר שידיין לו פרצוף. ואנחנו יודעים שפרצוף לא יכול לקבל מוכין, אז מה קורה פה? התשובה היא, כי אין זה רק הכנה אל העתיד, כאשר נאמר בברכת אבות בתפילת העמידה, שימצא הכל מוכן ומזומן ותקבלם. בסדר? כמו שאמרתי לו על השאלה שלו, שזה הכנה. למעשה היא לא מקבלת מוחין. רק מכינה את הכלים כביכול, זה לא מכינה את הכלים, אבל אנחנו מכינים את האורות של המוחין כדי שהיא תוכל לקבל אותם כשיהיה לה כלים. זה יותר נכון להגיד את זה ככה. מה ההבדל בין זה לבין הנושא של התוספת הרע שאני מושך לאורות, תוספת הרע כדרך זה? כן? כמו שאנחנו רואים בעצם כאילו שהיא מקבלת את זה בסוד נקודה. כן? שאנחנו כבר נמצאים בתוך תפילת העמידה הרי, כי אנחנו מקבלים אותה בסוד נקודה. נכון? ובתור הנקודה הזאת היא מקבלת הערה של המוחין דבק והמוחין דחבד כל פעם בסוד נקודה. אנחנו רואים שאנחנו ממשיכים את זה להי. יש לך שם את ההמשכה של הקסה ואת האב, כל ההמשכות, כן? את המה והבן. כן. עכשיו, אז מה ההבדל בעצם בין ההערה הזאת שאני עושה לה בכל מקרה באצילות? למה אני צריך לעשות את זה פעמיים? כאן זה נראה שבכל מקרה היא מקבלת את אותם הערות, לפחות מבחינת הנושא של הגד ודמוחין דבק לאימא. אז למה אני רואה שאני חוזר על זה אחר כך בתפילת עמידה? היא כבר קיבלה את זה שהיא הייתה בבריאה. לפחות החלק הזה. כי פה היא בסוד נקודה, אז מה ישנה? וכאן כבר בשלב הזה, וברוך שם כמו מלכותו לעולם ועד, כבר הם, זה עדיין לא בקודש קודשים. זה לא בקודש קודשים בעצם. אולי זה בחינה של הערות האצילות, שהם כבר מתקרב באצילות, אז אולי... קיצר, בואו נמשיך. זה עושה מה שאמרו, אז... רגע, אפילו לשאול אותך משהו. זה עושה מה שאמרו, אז הביאו לעבדה בחשאי. זוכרים שדיברנו על זה? מול המסכת פסחים. מה שאמר, אם תשאל גנאי עולה, כן, שמביאים לה בחשאי, העניין הוא, כי בהיות בלתי תיקון, יש לה גנאי, תשאל. לכן הביאו לה עבדיה בחשאי, כמו שדיבר בעזרת השם. בסדר? אז מה הוא אומר פה? רחל היא המטרוניתה. כן? והיא רבע, מה זאת אומרת רבע? היא רוצה לקבל את המוחין, היא רוצה להיות פרצוף, היא רוצה לגדול. כן? אבל למה היא שהיא עדיין לא מוכנה? יש לה חיסרון, שהיא לא, היא לא, היא עדיין לא פרצוף, אז היא לא יכולה לקבל את המוחין, למה היא זה? אז כן, אז כביכול המשל הזה שהביאו בגמרא, שהיא רוצה לאכול, אבל היא לא יכולה להיות כאילו חלק מהסעודה.
אז צריכים שהעבדים שלה, שזה אנחנו, עם ישראל, אנחנו נביא לה בחשאי. זאת אומרת, נשפיע איזשהו, איזשהו שפע, וברוך השם, כבר נוחות הלאה עומד, שזה באופן כזה, זה, זה לא יכול, זה משהו ש... טוב, אז זה קצת, קצת, קצת סתירה, קצת סתירה למה שהוא אמר למעלה. הוא אמר שלא מקבל למעשה, פה זה משהו שכן מקבל למעשה. נזכרתי מה זה מקבלת משהו. שאתה אמרת, בשבריו, שכאילו יש פה מציאות שאנחנו נותנים מויכין, שפע, אבל זה שפע שפע כמו לעתיד לבוא, זה לא... עכשיו, אנחנו יודעים אורות וכלים, זה צריך להיות ביחסי. אז מה, יש לך מחסנים? איפה שומרים את זה? אני לא מצליח להבין את זה, כאילו... זה נמצא בעצמי במחכה לה. איפה זה? איפה המחסן ששומר לעתיד לבוא? בסדר, אני מבין מה שאתה שואל. יש מקום לשאלה, אני לא אומר שלא, אבל למעשה אתה רואה את זה לאורך כמה מקומות באריזל, שיש מציאות כזאת שהאורות כביכול מרחפים איכשהו בחלל של האצילות, בלי כלים גם. זאת אומרת, זה לא שאם אין לאורות כלים, אז האורות לא יכולים להתקיים. כן? אם נשווה את זה לגשמיות, אז כן, אז כדי להחזיק מים, אני לא יכול שזה לא יהיה בתוך כלי. כן? כי זה ייפול למטה. כן? אז אצלנו... יש איזה שבירת כלים, כאילו, מושג כזה. כאילו, אתה יכול ללכת באיזה מקום, ויש שם מויכים גדולים מרחפים על פני הים. אתה עושה איזה ברכה, ואתה מקבל בום. איזה רוח, איכפה. יכול להיות שזה עובד ככה, אני לא יודע. יכול להיות שזה עובד ככה, אני לא יודע מה להגיד לך. אנחנו רואים את ההולדה של המוחין דנוק? רואים את ההולדה של המוחין דנוק? בקריאת שמה רואים הולדה של מוחין. אנחנו לא מבדילים בהולדה של המוחין בין המוחין דזה והמוחין דנוק. אנחנו רואים הנכנס לזה, אנחנו יודעים מה נשאר. בסדר, אבל אני אומר, את המוחין האלה שנכנסו לזה, אתה ראית את זה בלידה שלהם? לא. שנולד השפע מהייחוד אבסג דאק. אני רואה את זה בלמד ממד חבד חבד. אתה רואה את זה כשזה יורד, בסדר. כן. בסדר, אז נו, אז גם בברוך שם, כמו אתה לא עובד, גם כן אתה רואה את זה כשזה יורד. אתה רואה יורד בברוך שם? מה? יש שם כלים דזה? לא כלים דזה. בסדר, אין הכי נורא, יכול להיות שצריך להכניס שם כלים לכוון להשפיע מהזה אל הנוק. בסדר, יכול להיות. אני, היה לי כזה צד ש... שעזה מקבלת חלקה? שצריך לכוון לשם הכלים, ברוך שם כמו נכון את הלולם בעד. אבל פה הוא אומר שרחל אין לה כלים, אבל אני חשבתי לכוון את הכלים של הנוג מבחינה של לאה. ואז בסוף, כשהוא מגיע למלכות דלאה, אז לכוון שם הכתר דרחל שהוא נשאר באצילות. הבנתי מה אתה אומר. היה לי תקופה כזאת שכיוונתי ככה. אבל למעשה... הפסקתי עם זה, כי לא כל כך מצאתי לזה מקור, זה רק סברה. טוב. נאמן למקור. ככה למדתי, זה מה שהרב יחי הכניס לי בדם, מה אני אעשה? קשה לי להשתחרר מזה. טוב. בכל אופן, אז הוא אומר, איפה הגענו? אם תשאל הגענו לה, כן, אז זה קרן. ואחר שביארנו בדרך כלל עוד בקיצור, איך תכוון בדלת דרך עד ללאה, ובברוך שם כבוד מלכות עולנו ואלווק דרך אל, נבאר את היותר בפרטות מה שצריך לכוון. דקי על האמת הוא כי גם לאה ייחודה היא בברוך שם כבוד מלכות עולנו ועד. עם רחל, אלא שלהיותה נו כי לאה עליונה, יש לה גם כן ייחוד למעלה בראש הזכר, מסודה לדרך עד. נמצא כי בדלת דאחד אנו מכוונים אל כתר דלאה בלבד, ושאר התפשטותה נרמז בברוך שהם כמו מנוחות או לא לומד, עם רחל, כן, גם כן. נבאר את העניין הכתר הזה דלאה שאנו מכוונים בו בדלת דאחד. דאה כי בחינת לאה אינה רק אחוריים דאימה היא לאה, כנסה. מה אתה אומר? אמרתי לכם את זה כמה פעמים. שמה, שאינה רק אחוריים? אמרנו שהיא רק אחוריים. אינה בהי. חשבתי אמרת אינה באלף. אינה באלף, אבל זה אותו דבר אצלו. אמרכו, יש לו לפעמים דרך כזאת משונה לכתוב שהוא כאילו... אני לא יודע איך אומרים את זה בעברית, אבל באנגלית קוראים לזה דאבל נגטיב. כאילו פעם... לא, זה לא ככה, זה לא לא ככה, אז הוא אומר כן. כמו הוא רוצה להגיד שהיא רק אחוריים. כן.
אינה רק אחורה עם דעים העילה בלבד, לכן אינה רק מבחינת קשר זה תפילין של ראש, שהיא שלו בלבד. כן, אבל אין לה את המוחין עצמם, כמו שאמרנו לגבי רחל, שזה תפילין של יד. רבי ארן, עניין מילת או מה עניינו. אמרנו שהעניין הוא שאין לאה לוקחת הערה מן המוחין עצמן. מה שהוא עומד פה לעניין הזה של אור, כתוב בסוף של העץ חיים שאור זה רע, שהוו נכנס באמצע בין העין והרייש, אז זה נעשה אור. תראים את הדרשה הזאת? לא, אבל נשמעת מעניין. כן. אז זה טוב שמכניסים את הדבר הזה? תשמע, זה קרה, זה קדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, אבל זה חלק, זה קשור לעניין של חטא אדם הראשון. נכון, כותנות אור. לא, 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 יש פה עושות, תגידי, הוו הזה, מה בדיוק העניין? הוו הזה זה האור, זה בחינה של הזה. זה לא ממתיק את הרע? זה לא בעניין של להמתיק את הרע, זה עניין של להוציא את הניצוצות מהרע אולי. כן? שהאזון הם יורדים למטה לקליפות. מה זה? זה טוב או רע? זה רע, אבל יש לזה גם ערך בזה שזה, שככה הם מעלים את הניצוצות, לא? יש פה כמה עניינים. בכל אופן, אז הוא מרמז על העניין הזה, בסדר? של האור. אמרנו שהעניין הוא שאין לאה לוקחת הערה מן המוחין עצמם דזה, אלא מן הנאי דאימא. שהם, אשר הם הלבוש של המוחין דזה כנודע. בסדר, אז היא לא לוקחת את הפנימיות של המוחין, שזה בחינה של נאי דאבא, אלא היא לוקחת את הלבוש של המוחין, שזה בחינה של נאי דאמא. אולי זה הבעיה עם הכוונה שרצית לכוון, כי בסופו של דבר אתה רואה עכשיו בסדר ההשתלשלות, שלאה מקבלת ישירות מבינה, ורחל חכן צריכה לקבל מזה. אז אתה לא יכול למשוך את... בסדר, עוד מעט תראה, הוא מסביר את זה, הוא מסביר את זה, זה הנושא פה. מה אתה אומר? טוב, בפסקה הבאה זה על ברוך שם, נראה את זה שם בסדר השם. בכל אופן, אבל רחל לוקחת הערה מן המוחין עצמם, לפי שהיא במקום החסדים המגולים. וחסדים הם מקים במוחין, ומוסיפים בהם הערה, ומוציאים אותם לחוץ. בסדר? אז מה זה החסדים המגולים? שנותן להקעה במוח. הקעה במוחים ומגלה חסדים. לא בדיוק. יש חסדים מכוסים וחסדים מגולים. המכוסים, הכוונה שהם בתוך היסוד האימא. המגולים זה השניים וחצי התחתונים. נכון? חצי תפארת, נצח ועוד. זה נקרא חסדים מגולים. אז החסדים המגולים הם מכים במוחין, דהיינו, החסד של הנצח מכה במוח החוכמה של הנוג, והחסד של ההוד מכה בבינה דנוג, ומוצאים אותם לחוץ. מה זאת אומרת מוצאים אותם לחוץ? כמו לבנות אותם. אתה מסכים את הנושא של העבודה של התפילין של... זה כנראה שיש תפילין לנוג. פחות או יותר, התפילין של יד זה לצורך הנוג, זה לצורך רחל, נכון? זה מה שהוא אומר פה. כן, אבל זה על הרשת שלו. זה המוחין של, של, של רחל. תפילין שזה מניח על היד שמאל שלו, נכון? זה בשביל המוחין שלה. כן? נכון? חותם על זרועיך. אז הוא אומר... ההבדל בין אחוריים, כאילו, למויכין, לחסדים, כאילו... כשאדם מקבל מהפנים, אז הוא מקבל מויכין, כשהיא מקבלת מאחוריים, מה היא מקבלת? אור, מה? אור וגידים? מה בדיוק? איך אליה מקבלת אותה? מעבר לכתפיו? מה רק הוא מעביר? באיזה צורה? מה הוא מעביר? אז הוא לא מעביר למויכין. אמרת, היא לא מחזיקה בצפילה, אז מה היא מקבלת? התפילין ביד, היא כנגד התפילת. או, מה זה, אחוריים? אז הוא אומר, בסדר, אתה צודק, זו שאלה. בפשטות, צריך, העניין הזה של הרצועות של התפילין זה לא עניין פשוט.
זה שאנחנו... לא ראיתי דבר אחד פשוט. לא, אבל אם אתם רוצים, אני יכול להראות לכם ברשש, בנער שלום בדף למד ג' עמוד ד' עמוד ג' עמוד ד' למד ג' עמוד ד' אז הוא אומר שמה שהרצועות של התפילין זה סוד גדול, שזה הסוד של הנצח ועוד אימא, שאם ירצה השם אני אעריך עליהם במקום אחר. והוא לא הסביר את זה. הוא בגלגול אחר. מי חזר בגלגול ודיבר על זה? מישהו צדיק שהרחיב על זה? הרב אביחי דיבר על זה? הרב אביחי מדבר על הדברים האלה מאוד בזהירות ובעדינות. כל הדברים שהרשע שלו הרחיב בהם, אז גם הוא לא כל כך נוטה להרחיב בהם. לא ידוע לי. אין מה לעשות, במקום שהמקובלים קיצרו, החסידים נראים. ככה זה תמיד עובד. בעזרת השם, יום אחד נזכה לעשות על זה גם כן סיכום. היום ברוך השם זכיתי לעשות סיכום על ענייני הברית מילה. נקטתי את כל ענייני הברית מילה, אז בעזרת השם, עוד מעט יהיה לך בן, צריך לעשות לו ברית מילה, אז יהיה לך מה ללמוד לכבוד לקראת הברית מילה. בעזרת השם. טוב, אז נמשיך. אז הוא אומר... מכירים במוחין ומוסיפים במערה ומוציאים אותם לחוץ, מה שאין כאן בלאה עומד כנגד מקום החסדים הסתומים, כן? דהיינו מאמצע התפארת של זה ולמעלה. כבר ביאנו כאלה בושים של המוחין, הם דלת שמות אקיה. נמצא כי כל קבלת לאה הוא מאלו הדלת שמות אקיה. מתחילה היא מקבלת כללותם בלבד, ולוקחת עדה לדלפין, אשר בארבע שמות אקיה, אשר אלו דלת אותיות, הם היותר מעולות. ומשם נעשה הכתר שלה. וזה תכוון בדלת אחד. שם דלת דלפין, הנזכר. אבל תכוון כי היא דלת גדולה. פירוש, כי כל מוח מאלו הדלת מוכין, כולל כולם כבר אצלנו בדרוש הציצית. נמצא שדלת זו כלולה מן ארבעה, והם דלת פעמים דלת. ראיתם בסידור של הרב המשנה של שבת? שהוא עושה דלת פעמים דלת? לא ראיתם את זה? אנחנו רק נפתחנו בין פעלות. אנחנו צריכים שבת ארוכה מאוד בשביל לחבל את הארבע הסידורים שלו. בכל אופן, אם תסתכלו בקריאת שמע, אז עושה דלת שזה כלולה מדלת דלתים. יש לו שם הערה שהם מצאו איזה סידור כתב יד של מי זה? של הרב... איך קוראים לו? שאומרים שהוא היה סופר של הרשש. שככה הוא צייר את זה? שככה הוא צייר בסידור שלו. יש לו מחלקת כתב יד בישיבה שלו. איך הוא מצא פונט כזה? איזה פונט? הוא כתב את זה לא, הוא יש לו תוכנות גרפיקה שהוא מסלב את זה בתור תמונות. הוא עושה את זה או שמישהו עושה? לא אמר מי שנושא את זה. יש איזה אחד, קוראים לו הרב עידן. שהוא עושה לרב שלו. הוא צייר לו ציור, הוא הוציא את זה בגרפיקה? כן, משהו כזה. כולם משתמשים בגרפיקה עם היום בסידורים, אז זה דבר מקובל. אתה רואה, כמו אתה פספסות כאלה, ואתה מ... מדהים, זה הקבלה בצורה מסוימת. תמיד בספרי קבלה היו ספרים ישנים כאלה, עם כל מיני... תשמע. הספרים האלה זה הספרים המקובלים האמיתיים מוספים אחרים, שתדע. זה, כן. ישנים האלה בכתב יד, חביבי, אז זה האורות הגדולים באמת. טוב, נמשיך רבי סי. אז הוא אומר, תכוון כי היא דלת גדולה, פירוש כי כל מוח מאלו הדלת מוכין כלול מכולם, כבר אצלנו ברוש הציצית, נמצא שדלת זו כלולה מן ארבעה, והם דלת פעמים דלת, והם יוד וו מוכין. דבר זה נרמז ביוד דלת זו גדולה. בסדר? אתם שמתם לב כמה רמזים הוא נתן על הדלת הגדולה הזאת של אחד?
נראה לי שזה כבר השביעי. אני אומר, ידבר מוכין, מה הייתה הכוונה שלו? תגיד לי אתה. לא, רוצה להגיד ארבע פעמים ארבע. מה זה ארבע פעמים ארבע? היה לנו בעצם שלוש. חוב חוב, כלולים מחוב חוב. כן. פשוט, נכון? כן, אבל איפה אנחנו רואים את זה נכנסים ברשת דליה? רגע, קודם כל שייכנס לרשת דזה. אחר כך תראה מה יוצא, מה מגיע לרשת דליה. רשת זה לא מכיל לזה. ה-16. בטח כן. לא, אנחנו ראינו ש... במוחין דאמא יש לך 16. במוחין דאבא יש לך 16. חוב חוג, זה חוב חוג. נכון. תקל בדרושים של הציצית, הוא מסביר את זה. דרוש גמל של הציצית. כן היה מורי זל אומר שצריך לכתוב בתפילין במוזר שיעור דלת זו דאחד גדולה ועבה כשיעור עובי דלת דלתין קטנות. בסדר? אז ננסה לכתוב דלת דלתין קטנות, ואז תעשה דלת אחת שהיא בגודל של ארבעתם. לפי שאתה הוא סוד הכתר דלה, ונדע כי כללות דלת מוכין אין כלולים בכתר. בארבעה מוכין כוללים כל היו צפירות. נמצא כי מוכרח הוא שיהיה בכתר דכללות כל ארבעה מוכין. בסדר, מה הוא אומר לנו פה? זה השורש של כל החבר. כתר זה השורש של החבר. Okay. אנחנו רואים את זה גם בזה, בפרצופים הגדולים, בפרצופים העליונים יותר, לגבי הנושא שיש לנו את הגלגולת, שהוא השורש לכל המוחים שנמצאים בתוכו, את הדברים האלה. אז יש לנו את ה... כן, דלת מוכין כלולים בכתר, רבע מוכין כלולים, כלולים כל היו צפירות, נמצא כי מוכרח הוא שיהיה בכתר כלול את כל ארבע מוכין. בסדר? אז זה מה שנקרא שורשי המוכין. בסדר? מי שרוצה יכול לעיין דף קוף א' עמוד ב' בחלק הראשון. מה, הדלת הזה זה שורשי המוכין? זה המשכה משורשי המוכין. העבודה של השורשי המוחין הזה זה הרבה עבודה. זה עץ חיים? עץ חיים, בחלק הראשון. כן. וגם בדף למד זין, נער שלום, ועמודה א', אני חושב. וגם בדף למד ב', לא. למד ג' למד ג' עמודה א' ולמד ח' למד ת' עמודה א' למד ח' עמודה ד' ולמד ת'. טוב, קיצור, אז הנושא הזה של שורשי המוחין זה נושא גדול שהרב יחי הוא העריך על זה מאוד ויש לו הרבה חידושים, אז אם אתם רואים, אם נזכה נעשה על זה פעם סדרת שיעורים ויש על זה הרבה מה להגיד. בכל אופן, הרב מרגיש אני חושב שהוא גם כן כתב על זה הרבה, נכון? אתה קורא את הדברים שלו? חלק. מה שאני מספיק, כל חברת אצלו זה יכול להיות 80 דף. זה עניין עמוק, כי זה... אני אגיד לכם בקיצור שהרב יחי הוא קושר את זה לעניין לעבודה של קריאות וזקיפות ו... שהמשכה היא מהכתר? שהמשכה של שורשי המוחין שבכתר אל המוחין עצמם. מה אתה אומר? אבל מתי מימים? וזה גם מופיע במקווה של שבועות. מה? אבא קריאות וזקיפות, כן? וגם זה ההבדל בין ראש השנה ויום כיפור. הוא אומר שבראש השנה אין את השורשי המוחין, וביום כיפור יש את העבודה של השורשי המוחין, אז זה כביכול רואים מזה את המעלה של יום כיפור, שנוסף שם העבודה הזאת של השורשי המוחין. בקיצור, יש הרבה... מבינים שזה עניין גדול. עניין גדול, וזה יכול להוסיף בהערת ביניים גם, שזה מי שזוכה להבין את זה, זה נהיה מדרגתן עליו. רגע, אתה רוצה להגיד לי בעצם שבהולדת המוחין של... שאני רואה את הזיווג של אבא ואמא, בהולדת המוחין דרך אבא. כן, זה מחכה לו בכתר? אנחנו רואים את הכתר נכנס אחרי? אנחנו רואים את הכתר נכנס אחרי שהחב"ד נכנס.
אני מבין מה את החיבור שאתה מנסה לעשות, אבל זה לא חיבור נכון. זה שני נושאים. לכאורה זה שניהם מדברים על המוחין ומאיפה המוחין ממשיכים, אבל בעצם זה לא אותו דבר. המוחין האלה של השורשי המוחין זה כמו המשכה מעריך, זה לא עובר דרך אבא ואמא. אבל הקטע זה בעצם זה התפארת דבון בכל. אז אני אומר, יש את הכתר דזה, שזה, כמו שאתה אומר, קשור לתפארת דבונה. זה דבר אחד. וחוץ מזה, יש גם בכללות של האצילות, שהכתר זה העריך. קיצור, יש על זה הרבה, עזוב, יש הרבה מה להעריך על זה. בעזרת השם, חזון למועד, נזכה יום אחד לתת על זה. בעזרת השם. טוב, נמשיך. פירוש ברוך שם מקורד מלכותו לעולם ועד. תיקון ברוך שם מקורד מלכותו לעולם ועד. ברוך הבא. הנה הייחוד הזה נכלל בו ייחוד טרין נוק, טרין נוק לאב ורחל. זה שנאמר בעזרת השם וזה ביורו. ברוך שם כבוד. אחר שנתבאר בדלת אחד, תכוון אל מבחינת הכתר דלאה. תכוון אתה בדלת מוחין דלאה עצמה, אף על פי שאינם אלא בסוד הערת אור בלבד. בסדר? אז מה אומר לנו פה? מה אומר לנו פה? אומר, יש לנו כתר דלאה. שאמרנו שזה במילת אחד, נכון? למרות שאין כזה דבר בעצם כתר דלאה ואין כזה דבר לאה בכלל, תכוון את המוח מזה. כן. מה זה הערת אור? היא בכלל בבחינת פרצוף שלם עכשיו. או שאתה מכניס את המוח. טוב, יש. מה שאמרתי לכם קודם לגבי העניין של אור זה דבר אחד. יש עוד דרשה על העניין של אור, שזוכרים שאמרתי לכם את המושג הזה של מעגבה? מוח, עצמות, כן, גידים, בשר, אור. בסדר? אז הוא אומר, הריזל בשער חשמל, והרשש מביא את זה בנער של עמדף י' ב' עמודה ג' שיש לך מעגבה של אבא ואמא ומעגבה של זון. אז מהמוח דה אבא ואמא נמשך המוחין למוח דה זון. מהעצם דה אבא ואמא נמשך לעצם דה זון. מהגידים לגידים, מהבשר לבשר. מהאור דה אמא היה צריך להימשך לאור דה זון, אבל הוא נעשה חופף על הזון. וזה נקרא כעין החשמל. שמעתם על זה פעם? אז רגע, האור הכי נמוך או הכי גבוה? הכי נמוך. כי המוח... הפנימי יותר הוא יותר עליון. החיצון יותר הוא יותר נמוך. כי האור יותר זך, אתה מבין אותי? הוא לקח את העין הזה, ואת הרש הזה, והמב הזה, הצ'חרט הזה, זה הזרם שאתה... שם שמה. ותמיד זה היה משהו שאין באחרים, נכניס את זה, וזה, הוו הזה, יש איזה צדיק אחד כל החיים שלו שם את זה. איזה וו יש לך פה לבנכם? של המילה אור. של האור. אבל לא, אבל האור הרי יותר זך, אז איך הוא יותר נמוך? זה השאלה שלי. לא, זה האור בעין. האור זה הקו מתח שאתה מעביר. מעגבה, זה עם א' בסוף, נכון? לא. ידעתי. אה, מעגבה. עכשיו הבנתי. אור. שאתי אור. כאילו אור, כאילו כאילו מקיף, כי זה... אז האור, שהיה צריך להתלבש באור של זה, הוא נעשה אור מקיף לזה, וזה נקרא כעין החשמל. אז למה יש את הצדיק שכל פעם כל כך חוקר את זה, כאילו נכנס לעניין הזה של האור הזה? אז אם ככה חוזרת השאלה שלי עכשיו. למה הוא כל כך, מה הוא נתפס על החשמל הזה? זה הבירור של... של הנוקה? כן, בירור של... אז רגע, אז עוד פעם, חוזרת השאלה, אם ככה, אם זה נהפך לאור, אז זה נהיה יותר זך. אבל זה בדרגה יותר נמוכה, אתה מתכוון? יותר חיצון. יותר חיצון. מהגוף זה הפך להיות לבוש עכשיו. כן. אז אם ישאלו אותך פעם מה זה חשמל,
חשמל זה האור, הלבוש האמיתי. פה זה מדובר על כעין החשמל. זה לא עין החשמל האמיתי. כעין החשמל, זאת אומרת... לא, זה השורש של החשמל. הוא מקיף את הגוף כמו לבוש, אבל זה לא הלבוש ממש. זה השורש של החשמל. טוב. אתה אומר שיש לאנשים אנרגיות. לא, אבל אתה רואה איך זה נוצר. אתה רואה חיבור של שתי הפכים? אני לא יודעת לקרוא לזה. שתי הפכים? יכול להיות שזה גם... יכול להיות גם שזה השורש של הפצצת האטום. הדבר הזה, האור הזה. זה כעין החשמל שזה אמור להיות הקוטנות אור המקורית. עם א'. קוטנות אור, כן. זה קשור, זה קשור, זה לא... עכשיו, כשנעשה מקיף לזום, זה בעצם מה שהיה אמור להיות האור דה א', כן, עכשיו השאלה היא כזאת, כשאנחנו רואים את זה במלביש המורים והנותן היה איף כוח, כן, זה בחינת העין? זה היה צריך להיות עין וזה א', זה א', בשביל לזון זה משמש בתור א', זה בא מהאור דאמא, הופך להיות אור מקיף לזון, להגן עליהם. אז האור, זה לא אור בערך של זון. זה כביכול האור בערך של אימא, והן הופך להיות כאילו, כן? כן. צריך להעלות את הקלי מהקליפת נורמה. לא להעלות את הקלי, להעלות את הניצוצות מהקלי. ואז זה עושה קריאת שמע. יש לך את השיט עין של האור הזה, והוו זה את הקשית שאתה מושך את הניצוצות, והרש הזו זה אתה מתקן את הדלת של האחד, במקום לעשות אותו רש אחר, אז עושה את הדלת. לגבי זה, הדלת והרש, יש דרשה כזאת של הרמח"ל, נכון? של מלא, של... הרמח"ל... יכול להיות שהרמח"ל מדבר על זה. לאחד. לאחד. אתה עושה תיקון, הדלת הזה שאתה מעלה את המלכות, אתה מעלה את זה מהכפירות. בחסידות זה, אתה מוציא את זה מהכפירות. מהכפירות זה עליית המלכות. הרמח"ל קשה זה לפודי לאחר לא הייתם. טוב. הפלגת הרבה. רבי ליאל, הפלגת הרבה. ברוך השם. מתי אמרו לדעת שלך להיכנס לסידור השש של נערים לך את הסידור שלך? אתה נפתור את הלילה? הוא אומר שצריך להחליף לך הסידור בלילה בלי שתרגיש. ילך לישון, יקום בבוקר עם סידור שכין של השש. לא יודע מה לעשות. טוב. בסייעתא דשמיא. אז הוא אומר, כוון אתה בדלת מוחין ללאה עצמה, אף על פי שאינם אלא בסוד הערת אור בלבד, כנר, אני מבאר בזוהר כי ברוך רומז אל החוכמה, ושם אל בינה, וכבוד לחוג. והוא עצמו, הדלת מוכין עצמם, שאמרנו, יען כי דלת כלול מחוג. גם תכוון כי אלו הם מסוד דלת אקיה, נזכר. תכוון כי דיל, ג' תיבות אלו ברוך שם כבוד, רומזים אל המוכין שהם ג' והם ד', כן? פירוש, כי הם ג' חוכמה בין הדת, והם ד' לפי שהדת כלול מחוג, חסדים וגבורות. בסדר, את הדרשה הזאת אתם מכירים, נכון? זה כתוב בהרבה מקומות. לכן, אם היותם המוחין ד', נרמזו בג' תיבות, ברוך שם כבוד מלבד. גם תכוון כי ג' תיבות אלו עולים מגמטרי אתר. והוא כי דלת שמות אקיה ובית הראשונים מילו יודין והג' באלפין והדלת בהין הם מגמטריה אתריו. הנה בדלת אחד רמזנו אל הכתר שלה אל מספר היודוו שהיא דלת רבתי והיא בגמטריה דלת פעם דלת נשאר תר לדלת מוכין שלה. אז עוד פעם, מה הוא אומר לנו פה? שתר באלפין מקבל את אחד. כן. לגבי הנושא של שער שמות האקריה. כן, אני מקבל אותם באור שם. יפה. המערכו, הוא כותב את זה מילה במילה מהשערי או זה, או שהוא סיים שיעור איתו והוא זוכר באלפין, משהו כותב? לפי מה שאני מבין, אז הוא כמו האפשרות השנייה, שהוא זכר באלפין את השיעור והלך הביתה וכתב לעצמו סיכום. לשתות מבירה של מריון. כן, אנחנו לא לשתות מבירה של מריון, חביבי. חביבי, לקח אותו ונתן לו כוס.
גם ראשי תיבות ברור שהם קבועות, הם שכב, הם גימטריה, כמספר שני שמות אקי הראשונים במילוי יודים. אתה רואה כאן אבל גם דרך אגב שהשורש מוכן, שזה ארבע אלפים, זה לא מה שנמשך אחר כך לכל התספירות האלה. כן? זאת אומרת ששורש מוכן זה משהו אחר מהמוכן עצמו. צריך להבין את זה. הוא אומר שהאלפים הם המעולים שבמוכן. להורות כי כל אלו הבית ראשונים הם העיקריים. לכן ניתנו בראשית תיבות, והם בית מוכין חוב. גם ראשית תיבות, ברוך שם. קראתי, לא? נכון, נכון. למה אפשר להגיד שה... קודם להגיד שרק שם. שמה שנותנים למוכין לרחל זה רק הכנה, אני אפשר להגיד שזה בעצם תמיד אותה באחור, לא? כן. אני אפשר להגיד כזו. כשאנחנו מתחילים את הבנייה של האחור, נכון? אז אתה שואל למה לא אומרים שמתחילים את הבניין של רחל כבר? אז זו השאלה שלך? או שלא הבנתי אותך? צריך להגיד שזה רק הכנה ל... כי למעשה הבניין זה בעמידה. אז מה זה פה? זה אומר שזה הכנה. אה, מילה מדובר בתחילה רק באחור, לא? כן. גם שיהיה בתחילה וזה גם... נכון, נכון. תמיד יש קודם בניין האח, אחר כך מעבר לפנים. נסירה ומעבר לפנים. זה אומר בית מוכין חוב, ושאר האותיות של ג' תיבות דברוך, ברוך שם כבוד, הם גמטריה, מספר שני שמות אקי עם וו כללות למוחין האחרונים, דאלפין והיין, אשר הם בחוג הכוללים בדעת. בסדר? אז עוד פעם, יש לנו דלת מוחין. מה היה מדלת מוחין? קסה בחוכמה, קסה בבינה, קמק בחסדים לדעת, וקנה בגבורות לדעת. בסדר? קסה קסה, קמק קנה. אז השאלה זה איך זה נמשך. אז הוא אומר שברוך שם, כבוד זה שכב, שזה הקסה קסה של חוכמה ובינה. כן? אחר כך, הג' תיבות של ברוך שם כבוד, זה... השני שמות של, של קמק וקנה. זה לא הכבוד קמק קנה? השכב או... שאר ג' אותיות של, של ג' תיבות, זה ברוך שם כבוד, זאת אומרת, חוץ מהראשי תיבות. כן? כן. קח את שאר האותיות חוץ מהראשי תיבות, אז זה הגימטריה של הקמק קנה. אז ביחד, וברוך שם כבוד, יש לנו את קסה קסה, קמה קנה, נכון? מלכותו, תכוון לעשות הכתר דלאה כתיקונו. ותכוון כי מלכותו עינוק בדזה. הנקרא מלכותו כנודע. ותכוון לנעוד סופו בתחילתו. זה יפ... רחל. מלכותו זה בעצם עינוק בדזה זה רחל, ועצם סופו בתחילתו זה לחבר רחל בדזה. תכוון לנעוד סופו בתחילתו, כי אתה נעשה כתר מלכות בראשה, והם דלת אלפים, מן דלת דקי, אשר לקחתם פשוטים בדלת אחד. ואתה במילת מלכותו, הם מתמלאים. ואז המגמטריה תמד. אתם יודעים מה זה תמד? תמד זה השיריים שמה שמאחר שנשאר מהיין, כאילו, למטה. לא, אז אחרי שמוסים את היין, אז עושים, מוסיפים עוד מים ואז עושים תמד. זה נקרא תמד. לא יודע אם זה קשור פה, אבל בכל אופן, מעניין שזה אותו שם. זה היין השני, כאילו, של הפעם השנייה, אז אני עשיתי גם תמד. כן. לא יין. זה שאלה, זה המחלוקת בין הספרדים והאשכנזים. ספרדים
אנשים מברכים על זה שהכל לחומרה, ספק ברכות להקל. מה? גם הוא לא אמר לי. אני חושב שאשכנזים מברכים על זה ברפי הגפן, וספרדים מברכים על זה שהכל. אני מברכת על זה הגפן, ועוד נשאר לי עד עכשיו. בסדר, אני חושב... יש לך משהו אשכנזי, תרגע. לא, זה על אלכוהול בגרמה. בסדר, למה... זה משהו אחר, עושים את הענזים. יש לזה צד חזק שלי לברך על זה ברפי הגפן. הטעם של זה זה יין, זה נראה כמו יין. זה משקר גם, אני... גם מפיל. טוב. אתה במילת מלכותו המתמלאים והם גימטריה תמל, כבר ידעת כי לאה נקראת מידת ימיו של דוד המלך, עליו השלום. זאת אומרת מה שאמר, מידת ימיים מה היא? כמובן אצלנו. גם תכוון כי היא, תכוון אתה ברחל, שגם היא נוגדזה, היא מלכות האמיתית, אשר היא הספירה העשירית שבאצילות. אני מובן מה שנאמר, כי אף על פי שעלתה רחל בסודמן, אין בכוח אתה לקבל מוכין שלה, עד בקעת אבות כמה. קיצור, מה הוא אומר לנו פה? יש מלכותו. מה זה מלכותו? מלכות. מלכות של וו. וו זה עזה. מי זה המלכות של עזה? אז יש שני בחינות. יש לאה ויש רחל. בסדר? אז צריך לדעת מה עושים פה, איך מכוונים את זה. לאה, רחל. אז הוא אומר, כן, באמת יש פה גם לאה וגם רחל. הבחינה של רחל, היא עדיין אין לה כוח להיות במקום שלה באצילות. עדיין נקודה בבריאה, אבל בכל אופן, כבר מזכירים אותם. בסדר? וכמו שאמרנו קודם, הכנה. אמנם, אם כל זה מוכרח הוא שיורדת לאטה באיזה הערה מן הזיווג הזה של אלו המוחין, אשר באצילות עד איכה לאהבה של הבריאה, אשר היא עומדת שם. וזו הערה, קראו הרזל בלשון ציקי קדרה, שביאו לעבדה בחשאי. הוא עושה עוד יוד פעמים שם אקיה, שוב נמד רציקי. בסדר? מסכימים? מה, אקיה כ... 210. כזה נעלם, כזה ציקי גדרה, אנחנו רואים את זה מאוד גדול. מה אקיה זה כאילו אור סתום? כי אולי הוא סתום. אני לא מבין למה אתה רוצה להגיד שזה סתום בגלל הציקי גדרה. ציקי גדרה, אני, כי יש ב... תמיד זה מזכיר לי את הרבי נחמן בוזה, שיש להם חתונה מתחת לאדמה, שיש את הבעיה להעביר שפע למלכות, לא יודע בגלל מה, בגלל קלי, בגלל שהיא בגלות, כמו פורים, שמגיע עד ללא ידע, שולח איזה גיץ למלכות. תבין, אותו רעיון פה, אז ציקי גדרה זה כאילו כמו, תן לה אור בחשאי. אז האור בחשאי הזה מה זה? אתה מצפה לשמוע אלוקים בריבוע, משהו כזה, אתה יודע, נסתר. פה אתה נותן לי לקייק, זה לא נראה כזה ציקי גדרה, נראה אור גלוי, יפה, מכובד, אור מכובד הבאת לנו. בסדר. אז עוד פעם, נחזור למשל. מה המשל? בת מלך שהעריכה את התבשיל והביאו לה בדיה בחשאי. זאת אומרת, אז התבשיל זה הסעודה האמיתית, כן? זה האורות שהיא צריכה לקבל כשהיא תהיה באצילות. עכשיו היא לא יכולה לקבל את זה, אז היא מקבלת... למה היא יכולה לקבל? כי היא עדיין לא פרצוף שלם, היא עדיין למטה בבריאה. מצד יניקה, מצד מה? אין לה מוכין. אי אפשר, אין לה כלים, לא יכולה לקבל את המוכין עצמם. נכון? מה שאמרנו למעלה. אז הביאו לה עבדה בחשאי, מה זאת אומרת? הערה של המוכין. אז הערה של המוכין הזאת, זה לא נראה שונה מבחינה שמות מאשר המוכין עצמם. כן? תאמין מה שאני אומר? אז השם אקי, אתה יודע, זה שמות של מוכין, שהם מוכין מעולים, מצוינים. אבל מה, פה, כרגע, זה רק הערה שלהם. זאת אומרת, תאומי החיים זכו. משהו כזה. שום זכר בסידור. טוב, אם תצליח, תגיד לי מה הוא אמר. אולי זה מזולתו? לא נראה ככה. לא? אמרתי לכם כמה פעמים שהרבה כוונות ושאר הכוונות לא מופיעים בסידור הרשש. נכון? דיברנו על זה. כן. אתה מטריב מוצא לזה איזה סיבה הגיונית? למה הוא הוריד הכוונות האלה? כאילו, מה זה, זה רק למערכות? או יש כוונות אחרות שעושות את הפעולה? כאילו, יש איזה הסבר שלך? אני, הסברה שלי זה שדברים שהם פשוטים, שהיו פשוטים לתלמידי הרשע שכתבו את הסידור,
אז לא היה צריך כל כך לכתוב את זה, כי זה דברים פשוטים. זאת אומרת, אני חושב שבעיקר שאר הכוונות, זה היה בשבילם דברים פשוטים. הם הכירו את זה ישר והפוך. הדברים החידושים, זה היה התוספות של הרשע. זה בעיקר מה שהסידור הרשע, זה בעיקר בשביל התוספות. אז יש לפעמים איזשהו משהו מתוך הכוונות הפשוטות. כבר קיבלו בעל פטר, אז הרשע, זה היה החידוש של הרשע תקופה. ככה זה נראה לי, אבל יש כאלה שיגידו שמה שלא כתוב בסידור הרשש זה לא למייזה, כמו שאמרתי לכם כמה פעמים. לא כתוב בסידור, אז לא מכוונים. זה מה שמסתם רוב העולם מכוונים, זה המהלך. לא כתוב ברשש, אז זאת אומרת שזה לא למייזה, לא צריך לכוון את זה. אז אם זה טעות מה שהם עושים, אחד זה שאני לא אומר עליה. זה לא טעות. הרעיון. זה לא טעות, אין גם טעות, יש פה בעצם עוד חלק. לא, שאתה של להבין, לא, אני אסביר לך מה. לא, שאתה של להבין כשכותב שמר הרב איזבח, שהוא עבר, כמה שלא, שהוא כותב שהוא, לא שאני שום דבר ממה שזה. לפעמים שיש סברה, אתה לא קצת מהסידור, לא משנה. אני לא רוצה להאריך, אין לו זה בזמן פה, אבל דוגמה אני אתן לך משל, ותבין מה אני אומר. יש משניות, נגיד זה העיקר. משניות, כולם ידעו בעל פה את המשניות. עכשיו, למשניות האלה אנחנו עושים פירושים שלך, שלו וזה. הפירושים האלה, כך שאנשים לא יודעים בעל פה, הם כותבים אותם, ועל ספר כזה, ונגיד היו מתפללים את המשניות. אבל זה לא חיסור. עכשיו, רגע, עכשיו, עברו הדורות, אבל לקחו רק את שתי הפירושים האלה ולקחו את זה. מה עם המשניות? שזה העיקר. שידעו בעל פה. לא הורידו פה את המשניות. יש פה ביאור לתפילה. התפילה זה המשניות. אמרת שאין תאריזה. גם אם תוריד את האריזה ותוריד את הרשש, עדיין יש תפילה. כן, אבל הדבר שהם ידעו בעל פה, שזה היה הדבר הפשוט להם, שזה כנראה היה העיקר שלהם, אין את זה. אין בזה חוסר אם אתה מכוון גם כוונה אחת מכל התפילה. אין בזה חוסר. תכוונת כוונה אחת. כיוונת, ואם לא כיוונת את כל האלף של כוונות אחרות, אז לא כיוונת. אני יצאת ידי חובת תפילה. אתם מדברים על שני דברים שונים. לא, אני מבין מה הוא אומר. הוא חושב שכביכול יש פה איזשהו נושא של החסרון בכוונות, כן, שזה פגם בתפילה. אז אני מסביר לו שזה לא פגם בתפילה. התפילה בסופו של דבר עולה. כמה שהוא יכול לכוון, שיכוון. הוא לא עשה... אז מה שאמרת... זה לא איזה מהלך שהוא טעות. זה נכון, מה שאמרת. זה לא מהלך טעות. אבל עוד משהו, עוד נדבך אחד הוספתי, שמה שהורדנו, כביכול מהריד הזה, שאתה אומר שאוקיי, אז כיוונת את זה ולא את זה, זה העיקר. כלומר, סליחה, נגבותך, כאילו את העיקר הניחו ולקחו את התוספות. זה לא לקחו את התוספות, יש לך את הקריאות סקיפות, יש לך את הנושא שלה, יש לך הרבה עיקרים בתפילה. כלומר, אתה אומר שיש הרבה דברים שם. יש לך המון, כן? אם היית מוסיף, אם היית מוסיף עוד 50 עמודים של כוונות, לא הורידו את האריזה על הרבה, הורידו פה ושם. לא, הורידו, אבל זה לא שכביכול הורידו את הממש, כאילו שאתה מסתכל ואתה אומר, הורידו עיקרים גדולים. כן. הורידו. הבנתי. כן? טוב, מה נגיד, זה דברים לא פשוטים. איך לעשות, מה לעשות? בסדר, אמרתי לכם כבר כמה פעמים שהגאון מבינה אומר אחד הסיבות שאנחנו רוצים משיח זה שהוא יגיד לנו מה לזה. מה צריכים לעשות למה זה בעבודת השם שלנו? זה שהם יחזורים משיח היום דברים. זה עוד ראשים. נשמח מאוד. אפשר לשאול את כל השאלות. רק אני לא רוצה לאכזב אותך שיבוא משיח, תגיד לנו, מה המחלוקת? מה ללכת? זה, חשד, אריזל, תגיד לי. אני אתפלא אם הוא יגיד לך. מה שאתה עושה, תמשיך. כן, היה כבר כמה מקובלים שאמרו לי את זה. זה לא אגיד לך, כי אני מבין... הלכתי פעם לרב דוד בוחצרה, אמרתי לו, מה התיקון שלי, מה אני צריך לעשות? הרבה שנים. אז הוא אמר לי, תמשיך מה שאתה עושה, אתה עושה... בסדר. אתה עובד על התיקונים שלך, מה שאתה עושה, תוך כדי מה שאתה עושה, אתה גם כן עושה את התיקונים שלך, זה בסדר. מצפה לי לאיזה הוראה, תעשה עכשיו ככה, תעשה עכשיו ככה, איזה משהו, זיבוב פה, תגיע לשם, תכנס שמאלה, יום אתה יודע מה. אני חושב שאני יכול ללחם אותך. לא, אבל שם טוב ולא אבי. שיש לנו מסורה, כן, שמתקנים כל כמה דקות, איזה כמה עשרות אלפי נשמות שעוברות לפניהם עם ייחודים ותיקונים. אז הם פשוט הגיעו למסקנה של להתעסק עם אנשים חיים זה כאב ראש גדול. אמרו, בסדר, יעשה מה שהוא יעשה. הוא יעבור ככה איזה יום אחד, אני אתפוס אותו בכנף, יעשה לו איזה כמה ככה, משחרר. אני מקווה שזה לא נכון מה שזה אומר, אבל בוא נמשיך. איך זה עובד, זה עובד. אני מקווה שלא. העניין הוא, כי כבר נכנסו המוחין בזה. ונכנס בו סוד הדעת.
הנכלל מיני חסדים ואי גבורות. רק שיהיו מבחינת התפשוטם בבק. כי הגר לא נכנסו עד ברכת אבות. בסדר? כבר ידעת כי אלוהי חסדים וגבורות שנכנסים להתלבש ביסוד האימא נקרא אקיה, כאן הודעה, כי כל אקיה הוא באימא, ואז לוקחים משם עצמם, הערת י' פעמים אקיה, שיוצאים ומתפשטים למטה, אף על פי שכבר נגמר יסוד הבינה, מקום החסד הזן, עם כל זה אותם הערות הן יורדות ומתפשטות עם החוג. אז מה אתה רואה פה? כן. אתה רואה כאן שהערה לרחל נמשכת דרך יסוד דאימא שנמצאת בתוך תפארת יצחק. היא חייבת לקבל את הערות כזה? גם, וגם דרך לאה. לא, יש לך, את אותה הערה שדיבר על היוד פעמים מקרה שנמשך בסוד סיכי גדרה לרחל. הוא מזכיר כרגע בתור מה שנמשך שהוא בבחינת, שנכנס לזהר, כן, בבק שלו. מסכים איתך, אז אני אומר, זה מאימא לזה, מזה ללאה, מלאה לרחל. לא. כן. לאה, אנחנו לא נשאים מקבלת ישר, לא הזכרנו את זה בלאה. כל הנושא של אבא... אני מבין מה ש... אז אתה מבין שזה שתי המשכות, אני אומר שזה המשכה אחת. שלאה מקבלת את זה, ואחר כך היא מעבירה את ההערה לרחל. מנה אתה רחל אינה יכולה לקבל הערה מן החוג עצמם, רק מן העשר לבושים שלהם שהם יוד. פעמים אקיה, שהם אמרת על הציקי גדרה, ולא הערות שהם שמביאים לה, איך? ישראל עבדיה, בחשאי למטה, עד היכל האהבה שהבריאה על ידי תפילתם. עכשיו אתה מגיעים בעצם. ישראל עבדיה, זה תפילתם, מה אנחנו פה? מה, אנחנו עבדים של השכינה, מה, אתה לא עבד של השכינה? מי זה העבדים האלה? אתה עבד או שאתה לא עבד? אבל פה... הקושייה האמיתית כאן. זה מזכיר לי, יש איזה סידור אנטיקה משנות 500 שנה. פתאום אני רואה, אין להם שם עולם הבריאה, עולם הזה. יכוון לעשות עצמו עבד. שאתה עבד. איך להיות עבד? גם בסידור הראשי זה מופיע. זה זוהר, זה זוהר. מה זה חסיד? נכון, נכון, זה זוהר. מה זה הדבר הזה? מה אתה אומר? כאן, חסיד, כן, זו קושייה גדולה מאוד. חמש שאתה עבד. כי בפועל אנחנו עכשיו עולים עם המלכות ואנחנו רואים בעוזר דלים שאנחנו מכוונים להתקלל עם המלכות. אבל אתה לא שם, אתה לא בעוזר דלים, אתה לא בעלייה עכשיו. נכון, אבל כאן מה הוא אומר? הוא אומר שאנחנו כביכול מה? אם באמת זה הרע... יש לך גם משהו כזה שאתה דל, אתה רע, שאתה כזה... זה הרע שכרגע נמצאת בחזה לזה. אתה יודע מה לעשות? כן, וזה נמצא באצילות. איך אנחנו מביאים את זה לרחל בכלל? בסדר, אז זה כל הנושא פה. זה בדיוק הנושא פה. איך אתה מביא את זה עכשיו לרחל? יש לנו עלייה לאצילות, אבל רחל נמצאת למטה, והיא צריכה לקבל הערה. אז איך אתה מעביר את ההערה הזאת? זה מה שהוא אומר. אנחנו ישראל, עבדיה, מעבירים לה בחשאי למטה. מה זאת אומרת למטה? אנחנו היינו למעלה, קיבלנו את ההערה הזאת, מה שאם העיר אלזה, העיר ללאה, מביאים את ההערה הזאת למטה חזרה לבריאה, מהירים לרחל, זה מה שמה, זהו. בסדר? וזהו גם בחשאי הוא כדי שלא ידחזו בהם החיצונים. יאללה, לא נגמר פרצופה. איך עושים זיווג? אז זה חייב להיות זיווג שבא עם משתלמת. איך אפשר לעשות זיווג? בסדר, זו שאלה... זו שאלה מה הכוונה פה. מה הכוונה פה שזיווג שלו, בזמן שלא נגמר פרצופה? בפשטות אני הייתי אומר שזה לא זיווג ממש, אלא זה כמו לשון מושאל. שבזיווג אז יש העברה של שפע שהיא מקבלת, אז גם פה יש שפע שהיא מקבלת, אז כמו בזיווג, זה לא זיווג ממש, בפשטות. לא יודע, אם אני אמצא לזה ראייה, אז אני אשמח, אבל נראה לי ככה בסברה, אז נראה לי פשוט. ואותה מבחינת נקודה חסרה התיקון, יוכלו החיצונים להתאחז בה, על כן הביאו לה בחשאי, כנ"ל. בני המוחין האמיתיים, העיקריים שלהם נשארים, עומדים למעלה בלאה, עד שיבוא זמן, תיקון רחל, ברכת אבות ותתלם. אז זה בלאה. נו, אני אמרתי לך כל הזמן, שזה עובר דרך לאה. זה באצילות. איפה לאה עומד? לאה עומד באצילות, במקום של רחל, אמרנו את זה. שזה נכלל בכלים דלאה. לא, אבל הבנו אולי שלאה זה המחסן. זה מה שאתה רוצה להגיד. כן. בסדר. בסדר? לא, זה עניין גדול, כי תמיד יש לנו שתי נוקבות, ואז כאילו יוצא שהיא שומרת לה את
העניין הזה של הזה, וזה יכול להסביר את העניין הזה עם, ה... הזה עם, הזה. עם דינה, שהיא כאילו באה לבן, והיא כאילו הפכה, הפכה איזה לבן, הפכה את, וכאילו את העניקה לה את מה ששפע שהיה אמור להגיע אלה. העבירה את זה לרחל. יפה, יפה. חיבור יפה, לא יודע. בכל אופן, הוא אומר, כן, אז עוד פעם, מה הוא אומר לנו פה? בקיצור, יש הערה מאימא לזה, מזה ללאה, ואנחנו ממשיכים, לוקחים משהו מהאורות האלה, מביאים הערה לרחל שנמצאת בבריאה, ועיקר האורות, הם נשארים במקום של רחל, שעכשיו לאה נמצאת בו באצילות, ואז כשרחל תעלה לאצילות, אז היא תמצא שם את האורות האלה. בסדר? אז כמו נגיד משל למה הדבר דומה, שהאימא לא בבית, ואחותה באה לבית שלה בזמן שהיא לא נמצאת, ומסדרת שמה ומכינה לה אוכל, ואז היא חוזרת הביתה, מוצאת את הכל ככה מסודר, מוכן, שמחה. נכון? חוזרת מהבית ילדות. אתה יודע שאולי בכוונות הנסירה אפשר לראות את הנושא של הקשר בין לאה ורחל. טוב, מנסים את כל הבאמוריתון. כן? אפשר לראות בנקודת החיבור אולי איזושהי, בעצם לא, זה נראה אותו דבר בעצם. זה נראה בעצם כמו אורות נרנך רגילים, נכון? כאילו זה מסתיים בעצם במלכות כתר. לא, לא פשוט. והנה העניין המוחין שלה, אתם מאוד משעשעים היום. הנה העניין המוחין שלה, מה שנשאר מדלת שמות אקי הממולאים כנ"ל. כי אחרי אשר לקחה לאה דלת דלפים מהם במילואם, שהם עולים בגמטריה מידת, נשאר מבחינת עקב אורות לרחל. בסדר? תמיד יש את העקב הזה בתוך העניין של החיבור של לאה ורחל. נכון? עקב ענווה יראת השם. אז הענווה זה לאה, נכון? והעקביים שלה הולכים לרחל שהיא אישה יראת השם. לפי שהדלת עקב במילואם כנ"ל, הם גמרת היתריו, שתסיר מהמידת אורות ללאה, יישארו עקב אורות לרחל. ולא העקב, הם מתפשטים בכל קומת רחל כנודע. רחל נקראת יראת השם, כתיב עקב אורות לנבא, יראת השם. אמרנו שהארבע אלפים זה בכתר, ואז לגבי נושא של אמורים, לא אמרנו שזה בעצם יורד למטה לשאר הספירה? בלאה או ברחל? בלאה? מלאה, נו. זה גוף עד אליה. בסדר, אבל זה מה שאמרנו, שהאורות האלה, אז עבדיה של הרחל, מביאים לה הערה מהם, נכון? אז אם אתה צודק. נמצא כי רחל נקרא את יראת השם. כן. היא עקב אל לאה. הנקרא את ענווה. כמובן אצלנו בשאר הפסוקים בפסוק, ותגנוב רחל את הטרפים. נמצא כי במילת מלכותו תכוון לבית כוונות א' ולהמשיך כתר אליה, גם תכוון אחר כוונה זו אל עקב אורות הנמשכים לרחל. וכל זה הם הכנה בלבד עד ברכת אבות. אבל מה שנמשך אליה, אתה ממש אליה, הם עשרה עקי הנקרא ציקי גדרה. העבירות שאדם דש בעקביו. כמו שאתה מדש בעקבה, אז כאילו זה רמז לאנשים שלא, כאילו, שמוכיח אותם. לא, לא, ממשיכים, לא ממשיכים את העקב אורות לרחל. כן, לא דואגים מעלות המלכות. יפה, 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 דרשה יפה. בסדר? אז יש מוחין אמיתיים שמהם מקבלת הערה. ויש לבושי המוחין שהיא מקבלת אותם ממש. כן? מה אתם אומרים על זה? לבושי המוחים. טוב. לעולם, כאן תחזור לכוון להשלים פרצוף לאה, והם זד שלה. היא כבר נעשה הכתר של הדרך כולל במילת דלת אחד. והמוחים שלה נעשו בברוך שם כבוד, ובמילת מלכותו נעשה הכתר שלה לגמרי. משם נשארו עקב אורות לרחל. ואתה במילת לעולם נעשים זאת אליה, הנקרא עולם, ותכוון להמשיך בהם סוד הוויה דסג דאימא. ששש, נו.
בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. בוא מזל שפתחת מהר, אחרת מה, איך תדע מה? לא. לא? כן, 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 מה פתאום? הייתה לחוץ לחבל. כי הוא מצלע, גם כשהוא הגיע לפה, הוא מצלע מכה. מה פתאום? הייתי, הוא מכה ביד. בסדר, מכה ביד, דנה, לא? לא, ולפני זה היה שהוא נותן לו מכה ברגל. לא. מה זה הדנה הזה? היא אמרה. חתיכת ברזל? ברזל, זה לא פשוט. תן לו למות לצדיק. ילדים זה שמחה. ברוך השם. גם זו. אז נחזור עוד פעם. לעולם, כאן תחזור לכוון להשלים פרצוף לאה, המזד שלה, כי כבר נעשה כתר של הדרך כולל במילת ד' ד' אחד. המכין שלה נעשו ברוך שם כבוד. ומילת מלכותו נעשה הכתר שלה לגמרי. שם נשארו עקב הרוד לרחל. בסדר, זה מה שאמרנו קודם? אני לא הבנתי, כתוב שם רק זאת? היה יש לנו כתר בזאת? לא, היה קודם כתר, עכשיו זה נמשך לזאת. ברוך שם כבוד. אמרנו. גם אז הוא אומר, לעולם כאן תחתור לכוון. כביכול עברנו לזה, הבנתי. בסדר. אז עוד פעם. בסדר, יש לנו ברוך שם כבוד, זה חב"ד. מלכותו, זה כתר. לעולם, זה הזאת. בסדר? למעשה זה צריך להיות וק, אני חושב, כי אחר כך בוועד יש את המלכות. בכל אופן, כבר נעשה הכתר של הדרך כולל מילת ד' ד' אחד, המכין שלה נעשו ברוך שם כבוד מילת מלכותו, נעשה הכתר שלה לגמרי, שנשארו עקב הרוד לרחל, כמו שאמרנו. מילת לעולם, נעשים זאת אליה, נקרא עולם, תכוון להמשיך בהם, סוד הוויה דסג דאימא, מבחינת אחוריים שלה. כפי שבחינת פנים שלה לוקח אותם זה, ואחוריים לוקחת לאה. מנה מגימטריה קסו, עם יוד אותיותיה, מגימטריה קעו, כמניין לעולם. ואלו נמשכים בבק שלה. בסדר? ועד. כאן תכוון להמשיך המלכות של לאה, וזהו ועד, דתמן ויעודה דקולה, כנזכר בזוהר. צריך לומר, מקום בית, בית ועד, בית ועד, וכניסת כל האורות. לכן נגמר ומסתיים גם כן האיחוד בדלת של ועד, כנגד המלכות של רחל. בסדר? מלכות של רחל, שנקראת ד' כי היא דלה וענייה, אספקלריה דלא נערה מגרמה. מקום אחר ביארתי יותר באורך כוונת לעולם ועד. אין שם. בסדר? מה זה המקום שהוא ביאר את זה יותר? למדנו.
קריאת שמע למיטה, יפה. אז הבעיה ששם יש כל מיני דברים שזה רק לקריאת שמע למיטה. אבל מהמשפט הזה זה נראה שיש דברים משם שצריך לקחת לפה. אני צריך לדעת להבדיל. אבל בעיקרון זה יש הרבה משותף. בסדר? בכל אופן, גם תכוון כי מילת ועד רומזת אליה בסיומה, שהוא במלכות, שבה כנזכר, אשר שם הוא התחלת פרצוף רחל. לכן נתן, ומכוונים במילת ועד לתגן גם כן כתר דרחל, ולהכינו מעטה. בסדר? אז יש לנו מלכות דלאה וכתר דרחל. מסכימים? מלכות דרחל וכתר דרחל. מלכות דלאה וכתר דרחל. העניין הוא במה שנודע פסוק, כיוון מה ירד השם, כי כתר דרחל, מה כיוון של רגלי לאה. כן, אנו מוכרחים לתקן מעטה כתר דרחל, לפי שעדיין לא נגמר, ונגמרו לתקן עקבי הרגליים של לאה. השאר הפרצוף של רחל איננו נזכר את הכלל. בסדר? הנה כתר דרחל נרמז במילת ועד. העניין הוא, כי אחר שמילת מלכותו נרמז דרך כללות, להכין ולהניח שם עקב אורות לצורך רחל, שהם ג' אותיות אחרונות, שבכל שם אקיה, מין ד' אקיה נזכר, אשר הם במטריה עקב, כנ"ל. הנה כל עקב האורות מתפשטים בכל קומת פרצוף רחל, כדוגמה ד' ד' עולים מדת, אשר הם כללות כל הפרצוף לאה, מראשה ועד סופה. אבל הכתר שלה איננו רק דלה דלה אפילו פשוטות, אלא גם הוא בשאר הפרצוף. השאלה היות כי הכתר כולל היוד ספירות של למטה ממנו. לכן אמרנו כי הכתר שלה נרמז ממלאת מלכותו, בסוד מידת. אבל עיקרו של דבר אינו אלא שהדלת אלפים פשוטות הם בכתר שלה, כנזר בדלת דרך אחד. המילואים שלהם הם בשאר הפרצוף. לא הבנתי רגע, זה נראה כאילו שהתחיל לדבר פה על... שזה משהו שהתערבב פה. אני לא הבנתי את זה. הדלת אלפים פשוטות, יש לנו הדלת אלפים במילוי זה בכתר דליה. דלת אלפים פשוטיות זה בכתר דליה אחר. כן? יופי. ואז לגבי הנושא של מידת שמתפשט בגוף הדליה אחר, זה אותו מידת כאילו שמתפשט בגוף הדליה מתפשט עכשיו בגוף הדליה אחר? איפה הוא אומר עכשיו מידת ב... לא, הוא אומר עקב מתפשט ברחל. נכון, רגע, שנייה. בלבלת. תן לי רגע לסיים את הפסקה ואז תשאל. היכן העניין ברחל, כי דל פעמים KUDK נשארים מן לאה בכל שם עקב, נמצא דל פעמים KUDK פשוטה מגמטריה ועד. ומבחינת הכתר דרחל, אבל מילויה מגמטריה עקב, הם מתפשטים בכל פרצוף רחל, אני נזכר. הרי כי גם מילת ועד נרמזה בה לאה ורחל. העניין הוא שרומז ברחל שהיא שם עדני, ואם תחבר עם האם י' ועבורות, שלוקחת כתר לאה כנ"ל, ועל ידי אחד הרי הם נגמת ריה ועד. אני פיפסתי רק כאן עושה כדוגמה. בסדר? אז טוב, האמת, עלי בדמת צריך לעשות פה סיכום, אבל כרגע אין לנו זמן, אז אנחנו בלי נדר... נעשה סיכום מחר, טוב? בלי נדר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.